ערב טוב לכולם, שמח להיות כאן ביהוד. פעם שעברה שהייתי ביהוד זה היה בבית, בית אמנם גדול, אבל אולי 150 איש אולי נשארו בחוץ, לא היה מקום להיכנס שם. יש לנו מכאן הרצאה יותר מאוחר ברמלה, מי שמעוניין להמשיך לשם. בכל אופן, אנחנו נדבר בכמה עניינים, גם קצת בן אדם לחברו, גם קצת פגם הברית, אולי קצת שבת, אמונה, דברים כאלה שמעניין את כולם. אתם יודעים שביהדות, היהדות מתחלקת לשתי קטגוריות, בין אדם למקום ובין אדם לחברו. אמנם העונשים שאדם מקבל על עבירות בין אדם למקום הם הרבה יותר חמורים מעונשים בין אדם לחברו. למשל, על עבירות בין אדם לחברו אין עונש מוות. פגעת בחבר, עבירה חמורה מאוד, אבל אין על זה עונש מוות. גנבת מיליארדים של דולרים, עבירה חמורה מאוד. מוטטת משפחות, אנשים, הפלת אלפי משפחות, כסף של יתומים גנבת, טרגדיה נוראית, אין על זה עונש מוות. נכון, אבל בעולם הזה, אנחנו דנים כרגע בעולם הזה. זאת אומרת, בעולם הזה אין על עבירות בין אדם לחברו עונשי מוות. לעומת זאת, בין אדם למקום יש עבירות עם עונש מוות. חילול שבת למשל. מחלל שבת, מות, יומת. לא רק מוות בעולם הזה, מוות בעולם הנצח. שני מוות. כולם פוחדים מהמוות הראשון, שזה בעולם הזה. אבל על המוות בעולם הזה, זה הדבר האחרון שאדם היה צריך לדאוג. אם הוא מהמוות הזה עובר למוות אחר, שהוא הרבה הרבה יותר גרוע, מה אתה דואג על המוות פה? על 10-20 שנה שעבדו בעולם הזה, אתה בוכה? מצבך עכשיו אתה צריך לבכות על מיליוני שנים שאתה הולך לשלם את המחיר הזה שחיללת שבת. מה אתה דואג עכשיו זה שאתה צריך להיפטר צעיר מן העולם. נכון שאף אחד לא רוצה למות צעיר, אבל אם אדם עכשיו היה יודע שאם הוא ימות צעיר הוא מיד הולך לגן עדן, עכשיו לא שולחים אותך להיות עם משה רבנו, עם הרמב״ם, רבי שמעון בר יוחאי. אתה הולך לעולם של כל הצדיקים והנשמה היא טהורה ואין יותר יצר הרע, אין רצון לעשות עבירות, אין בעיות פרנסה, אין בעיות בריאות, אין בעיות של זיווגים, אין כלום, רק עולם של כיף. הנשמה מתענגת ואתה יושב באותו מקום, אתה פתאום רואה דוד המלך, אתה רואה את כל הגדולים האלה שקראת עליהם בספרים, יש תענוג יותר גדול מזה, אז מה הבעיה למות צעיר? אז אדם היה אומר, אתה יודע מה, חבל לזמן, יום אחרי הבר מצווה קח אותי. אם לשם אני הולך, מה הבעיה? למה מתאבלים על אדם? א', כי אנחנו מתאבלים בעצם על עצמנו. נגיד על מנה שאיבדה את בעלה. על מה היא דואגת בעיקר? על עצמה. מה אני עכשיו יהיה? אני לבד פה עם הילדים, מי יטפל בי, מי יפרנס, מי ידאג לנו, מי יעזור, מי יתמוך. היא דואגת הרבה על עצמה. נכון שהיא גם מרחמת קצת על בעלה, אבל אפילו אם בעלה הוא גדול הדור. צדיק יסוד עולם שכל החיים למד ועסק במצוות, ואף פעם לא חטא, עדיין היא בוכה עליו. אבל אתה רואה מפה שהיא יודעת שהוא הולך לגן עדן, אז מה היא בוכה? אז היא בעצם בוכה על עצמה. היא בוכה על עצמה. גם אמא שהבן שלה עולה על מטוס ומגיע לירושלים לישיבה הכי טובה בעולם, תראו אותה בשדה תעופה בניו יורק, איך היא בוכה ואיך היא כל היום עצובה. מה את עצובה? הבן שלך הלך לישיבה הכי חשובה בעולם, במקום להתגאות ולשמוח את בוכה. למה היא בוכה? היא בוכה על עצמה. הבנתם? זאת אומרת, הרבה פעמים הצורך של האדם, כביכול, היא בעצם על עצמו הוא בוכה. גם הרבה אנשים שנפטר חכם עובדיה, הם אף פעם לא נפגשו איתו פנים בפנים. לא היו אצלו, לא בבית, לא בבית כנסת, לא במשרד. אבל הם בכו עליו, בגלל שהם בעצם בכו על עצמם. שהרב הראשי הלך והיינו תלויים בו ולומדים ממנו, עכשיו הוא הלך, אז בעצם אנחנו בוכים על עצמנו. מה בכינו? בכינו עליו שאנחנו דואגים לו? מה, על מה בכינו? אנחנו דואגים שחס ושלום הוא הלך למקום לא טוב? לא.
יודעים שאחד כזה הלך למקום טוב. אז מה אנחנו בוכים? בוכים על הדור, בוכים על עצמנו. אז בכל אופן, עבירות בין אדם למקום, יש על זה עונש מוות. ועבירות בין אדם לחברו, אין על זה עונש מוות. אף על פי כן, אמר כאן החכם, שבכל זאת רואים שבעולם הבא, עונשים על, על עבירות בין אדם לחברו, הם קשות ביותר, קשים ביותר, העונשים. למשל, המלבלין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. זה פשוטו כמשמעו, זה לא הגזמה או קלישה. אתה מלבין, עכשיו יש לזה שאלה באמת, על מה מדובר? אחד שבטעות פעם אחת הלבין, על פעם אחת מאבדים את העולם הבא? או שאחד שבשיטה עושה את זה? מה אתם אומרים? כל הזמן מלבין אנשים, מבייש אותם בשיטה, באינטרנט, כותב תגובות. זה פשיטה שאין לו חלק לעולם הבא, זה ברור לכל השיטות. אבל הרב שטיינמן, גדול הדור, שאלו אותו את השאלה הזאת. הוא אמר בפשט, במשמע, שאפילו על פעם אחת, פעם אחת אפילו, כבר נגזר עליו שאין לו חלק לעולם הבא. כמו של חללים שבת, פעם אחת מספיק, זהו. פעם אחת חללים שבת, נגמר הסיפור. מובן? אז מה רואים מכאן? רואים מכאן שלפעמים יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד, כמו שיש מציאות שאדם קונה את עולמו ברגע אחד. אחד העבירות הכי חמורות שיש בחיים, שאומנם זה מתייחס אל הגבר, אבל גם לאישה יש בזה חלק, זה פגם הברית. כשאומרים פגם הברית, מתכוונים לכל העבירות מין שאדם עושה, וגם לזרע לבטלה. בתורה כתוב שער ועונן, שבכלל לא היה להם דין של יהודים עדיין, כי התורה עד לא התקבלה עדיין. הם סך הכל היום ממשפחתו של יעקב אבינו. בנים של יהודה, סבא שלהם זה יעקב אבינו, אבל עדיין יהדות עוד לא התחילה באופן רשמי, עוד לא קיבלנו תורה בהר סיני. שהם היו צריכים ליבם את אשת אחיהם, כן, תמר, שפכו את זרעם החוצה לארץ, והקדוש ברוך הוא הרג אותם אחד אחד במקום. שניהם מתו, צעירים. שם זה פלא גדול. כי פה היום בימינו יש ויכוחים אם לגויים יש איסור של זרע לבטלה או לא. יש דעה שכן, יש דעה שלא. יש אומרים, הזרע שלהם לא קדוש, אז במילא אין בזה בעיה להשחית אותו. יש כאלה אומרים, אין כזה דבר, זה רוח של בני אדם, אתה לא יכול לשחק בזה משחקים, זה לא פשוט, גם אם זה גוי. כולם מודים שזה מעשה מכוער אפילו לגויים. זה אין שאלה בכלל. אבל אצל יהודים, כתוב בשולחן ערוך, שזה העבירה הכי חמורה בתורה. שמעתם כזה דבר? לפי הזוהר, גם כן, למשל אדם שהיה עם גויה, זו עבירה חמורה מאוד, היא קשורה בו בעולם הבא, הוא לא יכול להתפטר מנה. ופה ב-20 שנה האחרונות, הביאו לכאן המון המון גויים וגויות, ומחבר העמים, חלקם בעצמם לא יודעות שהם גויים, שהם גויות. וחלקם יודעים שהם גויים. הבינו, חלקם האבא יהודי והאימא גויה, אז הם חושבים שהם יהודים, כי הם בוחרים, הם לא מבינים שזה הכל הולך לפי האימא. ויש כאן מציאות שהרבה ישראלים התחתנו עם רוסיות שבאו מרוסיה, שהן בעצם גויות. כל פעם שהם נוגעים בהם, זה העבירות הכי חמורות שיש בתורה. אפילו שהוא נשוי לה, אפילו אם רב טעה וקידש אותם בטעות, הוא חשב שהיא יהודייה, ועשה קידושין, הקידושין לא תופסים. אין קידושין בין יהודי לגויה. אתה יכול לעשות 1,000 קידושין. אפילו משה רבנו יבוא, יקדש אותך איתה, אתה לא נשוי אליה. והבא מן הגויה, קרוי בנה, לא בנך. גוי, גמור. זאת אומרת, יש כאן היום בארץ, אתם כולכם פה צעירים, יש פה אלפים, אם לא עשרות אלפים של ישראלים טהורים, צברים, שנולדו פה. מדברים עברית, הכל אותו דבר, סלנג של ישראלים, לבוש של ישראלים, הכל, בתי ספר של ישראלים, והם 100% גויים גמורים מזרע עמלק.
מזרע המלך, לא פחות ולא יותר. שומעים? אני אומר, היום להיות חרדי שומר מצוות, זה לא רק עניין של דת, זה עניין של הקיום היהודי. קיום היהודי, מה פירוש? יש הרבה חילונים שהדת לא מעניינת אותם. לא מעניינת אותם. אבל דבר אחד כן מעניין אותם. הם לא רוצים להיות גויים, באופן רשמי. הם יבואו ויגידו להם עכשיו איזה גוי, תגיד שאתה גוי, תכחיש שאתה יהודי. יכאב להם לעשות כזה דבר. או אם יבוא הבן שלהם ויגיד, אני רוצה להתחתן עם גויה, יכאב להם מאוד. מאוד, הרבה, אני מקבל הרבה אימיילים מחילונים שהילדים שלהם החליטו להתחתן עם גויות והם בוכים על זה והלב שלהם נשבר. אף על פי שהם בעצמם עושים את העבירות הכי חמורות בתורה, ההורים האלה. זאת אומרת, העבירות שההורים האלה עושים, הן לא פחות חמורות מהעבירות שהבן שלהם עכשיו עושה. אבל עדיין, על זה שהבן שלהם מחלל שבת, הם לא בוכים. על זה שהבן שלהם גנב גדול, הם לא בוכים. על זה שהוא מסומם ומוכר סמים, הם לא בוכים. על זה שכל מילה שנייה שלו זה שקר, הם לא בוכים. על זה שאין לו כיוון בחיים, הוא סתם כמו בעל חיים, אין לו שום כיוון, הם לא בוכים. על זה שהוא קריזיונר ואלים ומרביץ ומידות נוראיות יש לו, הם לא בוכים. אבל עובדה, על זה שהוא עומד להתחתן עם גויה, הם כן בוכים. אף על פי שהם רחוקים מאוד מדת, אפילו קיבוצניקים שגדלו כמו גויים בעצמם. בכל זאת רואים שהיהודי לא רוצה לאבד את הזהות שלו. הוא יודע, הנחלים שלו כבר היו גויים. זה מפריע להרבה מהם. ממילא אדם שחי עם גויה, כל פעם שהוא איתה, גם זה נחשב זרע לבטלה. אם הוא עם אשתו יהודייה, אפילו היא לא נכנסת להיריון, זה לא זרע לבטלה. אפילו אם היא בהיריון, היא לא יכולה להיות שוב בהיריון, היא כבר בהיריון, 9 חודשים. כל פעם שהוא איתה, זה לא זרע לבטלה. להפך, הגמרות מדברות שזה משביח את העובר. זאת אומרת, אין בזה שום בעיה, אפילו לא בספק. מותר, אין שום הגבלה, שום בעיה. אז רואים שהיחסים בין בעל לאשתו הם לא רק על מנת להביא ילדים. כי אם זה היה על מנת להביא ילדים, אז בזמן ההיריון אסור היה לקיים יחסים. כי מה, אי אפשר להביא ילדים. רואים מכאן שזה גם ליחסי אישות ולגרום שלום בין הזוג. אין בזה בעיה. אבל באופן כזה שאדם שופך את זרו לארץ, יש בזה עבירה חמורה עד כדי כך שמשווים את זה לרצח עם. מנהג ירושלים, הוא שהבן לא נכנס לבית הקברות בעקבות גופת אביו. מכניסים, הם מגיעים עד לשער ונשארים בחוץ הגברים, לא נכנסים. למה? כי כתוב בזוהר שמסתבר שרוב האבות שפכו לפחות פעם אחת זרע בחייהם. האבא הזה בן 70-80 שקוברים אותו עכשיו, מסתמה הוא שפך לפחות פעם אחת בחיים זרע. כיוון שעשה ככה, מהזרע הזה נוצרו אלפים של מלאכי חבלה, כי כל זרעון זה נשמה בפוטנציאל, כל זרעון. ואם זה נשפך לזבל, זה שזה נשפך לזבל, זה לא אומר שהזרעונים האלה הלכו לזבל. הזרעונים האלה, במקום שתצא מהם נשמה אלוקית שתרד לעולם, יורד מלאך חבלה במקום זה. וכתוב שהמלאכי חבלה האלה הם מאוד מאוד זועמים, מאוד זועמים על אותו אחד שעכשיו קוברים אותו. והם כולם צורכים, אבא, אבא, אבא. ככה באים באלפים, אולי במיליונים. ארוך אתה, אדוני, אין לך עולם שהכל נהיה בדברו. אפילו במיליונים זה יכול להיות. אם זה היה באופן קבוע, זה יכול להיות מיליונים. והם כל כך זועמים שאם הבנים שלו שכן באו לעולם מזרעו נכנסים יחד לתוך הבית קברות, הם מסתכנים בנפשם עד כדי כך. כי למה אתה כן ואני לא? אז אומרים עד השאר נכנסים, לתוך הבית קברות עצמו שזה מקום תמה לא נכנסים.
עכשיו שאלה הגברת למעלה שם, ואם הם עשו תשובה, מזלנו הגדול, זה באמת מזל גדול למי שמבין, שהקדוש ברוך הוא קבע כזה דבר שנקרא תשובה. כי זה הרי נגד השכל, נגד ההיגיון. זה נגד היגיון, שאדם יוכל עכשיו אחרי שנים של עבירות קשות, פתאום לחזור בתשובה ושימחל לו כל העבר. איפה יש כזה דבר? באף בית משפט בעולם אין כזה דבר. אם עכשיו רצחת 300 איש, ועכשיו באת, לא תפסו אותך, באת להתוודות במשטרה, החלטתי להפסיק לרצוח אנשים. אני מאוד מתבייש ומאוד מתחרט על כל 300 האלה שרצחתי, תסלחו לי בבקשה, אני מבטיח לעולם לא לעשות את זה, אני מהיום ועד יהיה אזרח למופת, יעזור לו משהו או שיוציאו אותו להורג? שחטו אותו, מה זה? נו ג'רזי, יתלו אותו, למה? יתלו אותו, כיסא חשמלי, יתנו לו. מה יעזור לו עכשיו שהוא בא והתוודה? ושהוא מתבייש, ושהוא מתחרט. מה יעזור לו? ימעיטו לו בעונש? ויפקה לכל העם, יגידו, מה אתה רוצה שנעשה? עשית, תשלם. אבל אצל הקדוש ברוך הוא יש מציאות שעכשיו הוא רצח את 300 האלה, הוא מגיע לשמיים, ולפני שהוא נפטר, הוא כן עשה תשובה, ובאמת נמחל לו. אף על פי שאי אפשר לתקן את הנזק. אפשר להחזיר את 300 האלה לחיים? אפשר לפצות את 3,000 יתומים שיש מהם? אפשר לפצות את 300 אלמנות? אפשר לפצות את 600 הורים של המסכנים האלה? אפשר לפצות אותם בכל ההפסדים הכלכליים שנגרם להם? אפשר לפצות אותם על כל שעה של צער שהייתה להם בחיים ועל כל טיפה של בכי? אפשר בכלל לפצות? ודאי שאי אפשר. מי יכול לתקן כזה דבר? אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן, לכן כתוב שהתשובה נבראה לפני העולם. איך, מה זאת אומרת לפני העולם? לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את עולם החומר, התשובה כבר הייתה. כי במסגרת החוקים של עולם החומר, אין כזה דבר שבן אדם יוכל לתקן משהו מעוות. כי כתוב מעוות, לא יוכל לתקון. עכשיו למשל, אדם זרק אבן על השמשה הזאת. פיצץ אותה לאלף רסיסים. הוא מבקש מחילה מהרב ומהגבאי, תמחלו לי, תנו לי יום אחד, אני אדביק את כל החתיכות, מחר אני ארכיב חזרה. מה יגידו לו? עזוב, עזוב, אל תבלבל את המוח. נגיד שאין לו כסף לשלם על השמשה. יודעים שהוא הומלס. אומר, אבל אל תדאגו, אני אדביק הכל. תנו לי רק דבק, תראו, אני אדביק את כל החתיכות. אפשר לתקן חלון ששברת אותו לאלף רסיסים? ואם תדביק אותו מושלם, חתיכות נהפכו להפקה, מה? יהיה לך חורים, הכל יהיה כמו קורי עכביש זה נראה. זה אי אפשר לתקן חלון. לעולם אף אחד לא הצליח להדביק חלון שפוצצו אותו. זה נקרא מעוות, לא יוכל לתקון. אבל אצל הקדוש ברוך הוא יש מציאות כזאת, שהוא כביכול מרים אותך מאיפה שאתה נמצא, אין דרך חזרה, אתה לא יכול לחזור חזרה, אין רוורס. החיים עברו כבר. זה האוטו שלך לא זז רוורס. רק קדימה הוא זז. או שהוא עומד במקום קצת, או שהוא זז קדימה. אחורה אי אפשר לחזור. אפשר לחזור בזמן ולתקן את מה שאמרנו? רגע אחרי שזה יצא מהפה, זה כבר בעולם. זה לא, באמריקה אומרים, I take it back. אני חוזר בי. תחזור בך עד מחר, האמת כבר יצא לאור. רובן אומר לשימון, אתה יודע, אני תמיד סניתי אותך. אחרי דקה אומר, אל תיקח אותי ברצינות, זה סתם, זה היה מתוך הצבים שאמרתי את זה. אמרנו, היחסים ביניהם כבר לא יהיו אותו דבר. ברגע שהוא התוודה אפילו לשנייה, האמת התגלתה. לך עכשיו תשכנע את השימון הזה, לחיות איתו כמו שהיה עד היום. ברגע שהוא בא אומר לו, אתה יודע, זו שהתחתנת איתה, היא הייתה צריכה להיות אשתי. בגלל זה אני מאוד מקנה. איך שאמר לו כזה דבר, הוא יכול להישאר חבר שלו? לא. הוא לא מסוגל להכניס אותו אצלו הביתה. הוא יודע שהוא חומד את אשתו, מה יביא אותו אליו הביתה? אבל לפני שהוא אמר את זה, אין לו בכלל מושג. ברגע שקרה משהו, אי אפשר בעצם לתקן את המציאות. לכן, לחזור בתשובה, זה נגד כל הסיכויים ונגד ההיגיון. לכן זה חסד ענק של הקדוש ברוך הוא. מה הפירוש של המשפט לחזור בתשובה? מי יודע?
מה זה הביטוי הזה? לחזור בתשובה, לחזור בשאלה? מה זה כל זה? יש הרבה חושבים, תודה, יש הרבה חושבים שזה לחזור בתשובה, הכוונה קיבלתי תשובות וזה יחזיר אותי. ולכן הם קוראים למי שירד מן הדרך חוזר בשאלה. כאילו חוזר לשאלות. זה לא שייך לתשובה ולשאלה. תשובה זה מלשון לשוב. לחזור לשם. לחזור, ושבת עד השם אלוקיך, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. לכן שאומרים, תשובה זה הכוונה אני מחזיר אליך, אני חוזר אליך עם תשובה. לכן קוראים לזה תשובה, מלשון להשיב. לכן הביטוי הזה חזר בשאלה, זה סתם שטוץ' ובורות ועמי הרצות. מה שייך פה שאלה בכלל? ירד מן הדרך. התרחק מהשם, זה כן, אבל לחזור בשאלה אין כזה דבר. חוץ מזה, אתם יודעים, יש לפעמים אנשים אומרים, אם יהיה לי כך וכך, אני נודר להניח תפילין. אחר כך הוא בא אליי, כבוד הרב, אפשר לעשות אתרת נדרים? מה קרה? נדרתי שאם אני אקבל את העבודה, אני אניח תפילין, אבל אז זה ממש קשה לי, אני צריך לצאת מוקדם בבוקר. אתה יכול לעזור לי להתיר את הנדר? אז אני אומר לו, יא אהבל שכמוך, אתה דואג על הנדר עכשיו? יש לך בעיות פי מיליארד יותר גדולות מזה שלא דאגת עליהם אף פעם עד היום. אתה לפי התורה פושע יותר גדול מרוצח הכי גדול שיש בארץ. ראש העולם התחתון צדיק לידך. מה? איך אתה מדבר? מה אני? מה עשית ממני? אלו חביבי, אתה מחלל שבת? בטח. מה, זה פשע? ככה, עד כדי כך אנשים תמימים. הוא דואג על הנדר שעשה על התפילין. קוץ מזה, אתה לא יכול לנדור על מצוות מהתורה, כי אתה כבר נדור על זה מהר סיני. כל היהודים נדרו כבר בהר סיני. ברגע שקיבלנו את התורה, זהו, אנחנו מחויבים לכל המצוות. אין נדר חל על נדר, זה ההלכה. אם כבר אתה נדרת, אתה לא יכול לחשוב על זה עוד פעם לעשות נדר. אין פה, זה לא משנה. זה, לכן גם אי אפשר להתיר את הנדר הזה. את אשר עומד איתנו פה היום, ואת אשר אינו עומד פה היום. זה נדר לכל הדורות לעתיד לבוא. שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו בהר סיני. יש כאן שאלה, איך הקדוש ברוך הוא יכול לקרות נדר עם אלה שעוד לא נולדו בכלל? אפשר לעשות הסכם עם מישהו שעוד לא נולד? יום אחד, מוחמד נולד לו בן אחמד. עכשיו אתה בא לאחמד, אתה אומר לאחמד, שמע, אני ואתה שותפים, נעים מאוד. אומר לך, אחמד, מי אתה בכלל? אני, שאבא שלך, שהיום שאתה נולדת, אבא שלך הוריש לך 50% מהאדמה, ו-50% היה שלו. עכשיו אני בא להגיד לך שאני השותף שלך. למה? אני קניתי את החלק של אבא שלך ונהייתי אני השותף שלך. אומר לו, אני לא רוצה להיות שותף שלך. לא שואלים אותך, אתה כבר מחויב אליי. איך אני מחויב אליך? אני עוד לא נולדתי. לא עשיתי איתך הסכמים. אז זה לא יעבוד. הוא יבוא לבית משפט, יגיד, מי זה הטיפש הזה? אני עוד לא נולדתי, הוא כבר אומר, עשה איתי הסכם? אז איך בתורה זה כן עובד? איך הקדוש ברוך הוא עשה איתנו, אנחנו הדור שלנו היום, קראת איתנו ברית בהר סיני, שבמציאות עוד לא נולדנו. מה אתם אומרים? כל מה שאתם אומרים נכון, אבל לא עונה לי על השאלה. כל הנשמות היו בהר סיני? אז אני אשאל אותך שאלה. שעכשיו עושים הסכם עם בן אדם, עושים הסכם עם הנשמה שלו, או עם הנשמה והגוף ביחד? הנשמה שווה משהו בלי הגוף? הגוף שווה משהו בלי הנשמה? לא. כשאתה עושה הסכם עם בן אדם, אפשר להגיד שההסכם היה רק עם הנשמה שלו, אבל הגוף לא קשור? אפשר להגיד שההסכם זה רק עם הגוף, אבל בלי הנשמה? לא. אי אפשר, כי הנשמה והגוף הם שותפים. איך אתה זז? הנשמה מזיזה והגוף משתף פעולה. אם הגוף משותק, לא יעזור, הנשמה לא יכולה להזיז אותו. כן? אז ממילא שאני קורא את הסכם עם מישהו, עצם זה שאני תוקע לו כף עכשיו, תקיעת כף, זה הסכם מהתורה. בלי גוף אפשר היה תקיעת כף? בלי גוף אפשר לדבר? אין לאדם גוף עכשיו. נשמה רוצה לעשות הסכם עם נשמה אחרת, אפשר? איך הם מדברו? שתי נשמות בעולם הבא יכולות לדבר. נשמה עם אדם שהוא בתוך גוף יכולה לדבר?
רק בחלום. למה בחלום כן? כי בחלום הגוף מתבטל. כשהאדם הולך לישון, הנשמה שלו נשלפת מהגוף חלק ממנה. לכן מעבירים אותו כל מיני חוויות רוחניות בזמן שהוא ישן. גם אם הוא ישן רק שתי דקות, נרדם והתעורר מיד, הוא יכול לספר 6 חודשים סיפור. הייתי פה ודיבר איתי ההוא ומוחמד הרביץ לי כל בוקר, וככה, והתחתנתי והתגרשתי, ואחר כך הרופא אמר ככה, אומרים לו, חביבי, הלכת לישון חצות לילה, התעוררת 12:02. איך ב-120 שניות נכנס 6 חודשים סיפור? עם פרטים, עם שיחות, עם עצבים, עם פגישות. איך זה כל זה נכנס בשתי דקות? ממש, אתה יודע את כל השיחה. השיחה עצמה לקחה באיזשהו מקום, שעה של שיחה הוא מספר. מה דיברו איתו? הנה הילד הזה עכשיו שהפך פה את כל הארץ, נתן. הוא נפטר ל-15 דקות. זהו. הוא מת מוות קליני 15 דקות. והוא נתן דרשה של 1.5 שעה על מה שהיה שם. מה קרה, מה ראה, כל זה. איך כל מה שיראו לו שם, את כל הסיפור של המשיח, של גוג ומגוג, איך כל זה נכנס לרבע שעה? כי אין שם הממד של זמן. בעולם הרוחני, הזמן שפה והזמן ששם, זה שני עולמות אחרים. אז ממילא, איך הקדוש ברוך הוא קראת איתנו? נגיד שהוא קראת עם הנשמות שלנו. אבל הגוף שלי, של היום, זה לא הגוף שהיה לי פעם. הגוף של פעם הסכים. הוא קראת ברית עם השם. אבל הגוף של היום לא רוצה לשתף פעולה. זה לא שווה, ההסכם הזה כלום. נכון? התשובה היא, כולנו כאן בעצם גלגולים. כן, אבל לא יכול להיות שהיה מיליוני אנשים בהר סיני. קודם כל כן היה מיליוני אנשים. קודם כל כן. דבר שני, אתה, אני יודע מה רצית לשאול. רצית להגיד, בהר סיני היו 3.5 מיליון יהודים, והנה היום 13 מיליון יהודים בעולם. איך, מה, נולדו עוד 10 מיליון נשמות? איפה הם היו? נכון? כמה בני ישראל יצאו ממצרים? אז קודם כל תדע, כמה יהודים היו במצרים? לא כמה יצאו, כמה היו? כמה היו? בערך 15 מיליון יהודים. איך יודעים את זה? כי רק 20% יצאו ממצרים. 50 יצאו בני ישראל ממצרים. חמושים, הכוונה חמישית. נכון? יש גם דעה אחד מ-50, אחד מ-500. באמת יש שאלה, מה זה? איך זה יכול להיות שיש ביהדות 3 דעות שונות על מאורע היסטורי? מה, לא יודעים מה היה שם? כמה יצאו? יצאו 20%? יצאו 2% או יצאו 0.2%? יש הבדל גדול בין 20% ל-0.2%. הבדל ענק. נכון או לא? נכון. אז אני אסביר לכם תכף גם את התשובה לשאלה הזאת, אבל קודם כל נגמור עם העניין של הנשמות. רק 20% יצאו, 80% מעם ישראל מת במכת חושך. 12 מיליון מתו, כפול מהשואה. כפול מהשואה. היום, עד היום, כבר 70 שנה, כולם בוכים על השואה, כי זה מאורע טרי. סך הכל לפני דור שניים. זה עדיין משפיע עלינו, יש עוד עדיין ניצולי שואה מסתובבים בינינו. לכן מרגישים וחשים את זה. מה יהיה בעוד 100 שנה? כבר היום יש אנשים בעולם מכחישי שואה. מה יהיה עוד 100 שנה? אם אחשימם, האנטישמים, שונאי ישראל, מה יגידו? שכן למצוות. מה יגידו האנטישמים? יגידו היהודים, הם היו האלופים בהוליווד, הם היו עושים את כל הסרטים, הנה בואו תראו, סרט הזה יהודי עשה, סרט הזה ספילברג, זה כולם יהודים, תראו את השמות שלהם, גם הם המציאו את השואה, זה הכל, זה סתם, זה סרט, זה לא באמת היה, מה שאתם רואים את הסרטים האלה, זה לא באמת היה, זה הכל שחקנים, כבר היום אומרים את זה, מה היה עוד 100 שנה? הנכדים של הנכדים שלנו עוד יכולים לבוא יום אחד ולהגיד
זה היהודים המציאו את השואה, לא היה. מה, הנה, עליי יש איזה אחד פה בארץ שהוא קורא לי מכחיש שואה. הוא אמר עליי שאני מכחיש שואה, למרות ש500 הרצאות עשיתי על השואה. אז שאדם קנאי והוא שונא אותך, הוא ממציא עליך סיפורים. עכשיו, מה אתם חושבים יהיה בעוד דור אחד? מישהו מהאנטישמים יוציא את הקטע שלו ויגיד, הנה, אתם רואים, אפילו הרבנים היו מכחישי שואה. בזמן שישרפו יהודים לא עלינו בעוד 20-30 שנה, מישהו כבר יביא את הקטע שלו ויראה את זה בעוד 30 שנה ויגיד, הנה, אתם רואים, אחד הרבנים המפורסמים, הוא בעצמו היה מכחיש את השואה. לא יודעים עכשיו על מה הוא מדבר והכל שקרים ועלילות. ככה כתוב, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. גם כשאתה יוצא נגד מישהו שאתה מקנה בו, אתה צריך לחשוב מה היו ההשלכות של דבריך. היום בעידן האינטרנט, כל מה שכבר יצא לעולם, אין דרך לתקן. לכן אדם פיקח בחיים לא יגיד שם של מישהו באינטרנט, גם אם הוא רשע גמור. מה יקרה מחר הוא יחזור בתשובה? כמה רשעים גדולים חזרו בתשובה ונהיו רבנים גדולים? שחקני קולנוע, שחקני כדורגל, מחטיאי רבים, דוגמנויות פרוצות, רקדניות בטן, חזרו בתשובה אמיתית, החזיקו מעמד, חוזרים בתשובה אמיתית. אתם שומעים? אז ממילא, אם אתה כבר תשים נגדם קטע באינטרנט, ביום שהם יחזרו בתשובה כבר יהיה להם שם של צדיקים, יום אחד מישהו ישמיע את זה, יהיה לך מזה בושות גדולות. אני מדבר נגד כזה גאון, כזה חכם, איך אני מפיל את עצמי בפח? מה הרווחת מזה שפרסמת באינטרנט או בפייסבוק? אדם צריך לחשוב 1,000 פעמים לפני שהוא מפרסם משהו שלילי. קודם כל, להזהיר אנשים צריך שבן אדם פונה אליך ואומר לך דבר שזה נפקמין על ההלכה. לא בצורה כזאת. למשל, בא אליך אחד, אומר לך, אני רוצה לחתן את הבת שלי עם הבחור הזה, מציעים. אתה מכיר אותו, מה יש לך לומר? עכשיו שזה נפקמין על ההלכה, שיהודי עומד ליפול בפח עם אותו אחד, אז אתה צריך להגיד לו, תשמע, תיזהר מאוד, אני מכיר את האדם הזה, הוא חי איתי בחדר שנתיים, הוא מזריק הרואין. תיזהר, זה הבת שלך, תגמור את החיים שלה. זה עכשיו חיוב מהתורה. אין לך ברירה, אתה חייב להגיד את האמת. אבל סתם לכתוב באינטרנט, הייתי בחדר עם אחד בשם איציק, וכל יום היה מזריק הרואין, להיזהר ממנו, קוראים לו איצי כהן, זהירות ממנו, זה אסור, זה איסור, אסור לעשות כזה דבר. רק שזה נוגע להלכה, יש לך עכשיו חבר רוצה לפתוח מסעדה עם חבר אחר, מה דעתך עליו, אתה מכיר אותו בעסקים, תיזהר ממנו, הוא גנב גדול, הוא אף פעם לא מחזיר, לא הלוואות, הוא לוקח כספים וגונב ומרמה ומשקר ומזייף, תיזהר ממנו. עכשיו נהיה לך חיוב להציל יהודי שעומד ליפול בפח. אבל לפרסם נגד בן אדם בכל העולם, אולי, אבל אני אתן לך דוגמה אחרת. אם ידוע על אדם שהוא מועד נגד הרבים, מה הפירוש? הוא עובר מאחד לשני ומפיל אותם קורבנות. לא, אחד שהוא נוחל, מה הכוונה? לוקח, נותן צ'קים מזויפים, אני יודע מה, מוציא במרמה, כרטיסי אשראי, עושה כל מיני דברים, מפיל אנשים בפח. אז יש מצווה על בדין, בדין, לפרסם עליו שיזהרו ממנו. שהאדם הזה הוא מועד לפורענות, או שהוא פדופיל, או שהוא אנס, או שהוא גנב מועד, הבנת? או שהוא אלים. אז זה כבר, זה בסדר, אז זה צריך להזהיר את הציבור ממנו. אם הוא עושה תשובה, אסור אפילו להזכיר את מעשיו הקודמים. לא, אבל אם פרסמו נגדו ועשה תשובה. אם פרסמו נגדו ועשה תשובה, בזמן שפרסמו לא עברו עבירה. אבל מעכשיו והלאה פוגעים בשמו הטוב. לכן זה מה שאני אומר, אין לך יותר על זה שליטה. אם אתה יכול להסיר את זה ולפרסם התנצלות, שהדברים נאמרו לפני שכבודו חזר בתשובה ונהיה צדיק, אז ממילא, איך אומרים, יהיה קידוש השם, שתראו מי הוא היה ותראו מי הוא נהיה. הבעיה שזה לא רק נשאר אצלך בדף, זה עובר לעוד 1,000 דפים אחרים. ובדפים אחרים אין לך את היכולת לשלוט על זה. היום נפגשתי עם חבר כנסת מהליכוד, וביקשתי ממנו שיפעל מאוד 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 בארץ פה, לשנות את החוק. להגיש הצעת חוק, והוא בעזרת השם,
לפי איך שהפגישה הייתה, הוא הולך לעשות את זה. מה הפגישה היא? מה, על מה, מה דיברנו? אמרתי לו, היום יש מציאות שאדם שחושדים בו על משהו, נגיד המשטרה קיבלה עליו תלונה, נגיד אשתו היא בתהליכי גירושים נגדו, הם במריבות, מישהו נתן לה עצת אחיתופל, תתקשרי, תגידי שבעלך נס אותך. סתם, שקר. כי היא לא רוצה שהוא יבוא הביתה, לא רוצה שהוא יהיה קרוב לילדים. והוא מסכן, יכול להיות שבכל התהליך גירושין האלה, היא בכלל השמה, לא הוא. הוא בסדר, מכבד, הוא ממשיך לתת לה כסף. רק מה, יש לה איזה מישהו מהצד שמסית אותה והיא כבר מתחילה לזנות. אז היא רוצה שהמסכן הזה לא מספיק הרצחת, היא גם רוצה ירשת. אז הוא מסתכל בבעלה כאויב שלו. אז הוא מתחיל לקחת את המוח הקטן שלה, מתחיל להשפיע עליה ולהרסיס אותה נגדו, את חייבת לעשות את זה, הוא לא יניח לך, הוא ייקח לך את הילדים, עכשיו תתחילי כבר. ואז היא הולכת, עושה סתם תלונה כוזבת במשטרה, ואז באים לעצור אותו. אם זה מישהו קצת מפורסם, ישר מראים את זה בכל הטלוויזיה, בכל העיתונים, שופכים את דמו חודשים, את דמו שופכים, רוצחים אותו, גורמים לו לנזקים כלכליים, אנשים במדינה סולדים ממנו, ויש לך חילה, כותבים נגדו כללות באינטרנט, כל אחד מוסיף אש למדורה. אתם יודעים, אתה רק מתחיל את המדורה, כבר כולם יביאו את הדלק. אל תדאג. ואחרי 6 חודשים, המשטרה ביטלה את הקייס מחוסר הוכחות, באמת לא הצליחו להוכיח שהיה כזה דבר, סתם, הכל נשאר בגדר שקר או בגדר ספק. ספק שלא הוכח, אין הוכחה. איך אתה יכול להרשיע בן אדם על סמך חשש? צריך הוכחה, אין עדים. בקיצור, מה יצא מפה? גם אם בסוף מפרסמים איזה חצי שורה בעיתון, המשטרה סגרה את התיק נגד זה, או שבזה המשטרה הגיעה למסקנה שאין ראיות להגיש נגדו תלונה פלילית. אבל בינתיים, בעוד 50 שנה, הנזק שלו עוד לא יתרפא. מי מתרפא? הוא מקבל לשם כסף. ממי כסף? לשון הרע, לא, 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 לא. זה לא כל כך פשוט. קודם כל, הכספים שמקבלים פה על לשון הרע זה בדיחה. 50,000 זה בדיחה. מה זה 50,000 שקל? רצחו לך את השם, הרסו לך את השידוכים, לקחו לך את הילדים. ההורים שלך כבר נגאלים ממך על כל השמועות שהפיצו עליך, בסוף נתנו לך 50,000? מה יעזור לך 50,000? תקנה איזה רנו מעזה? יד שנייה? זה יפצה אותך על זה שמסתכלים עליך כמפלצת? כל אמא שרואה אותך מחביאה את הילדים ממך, חושבים שאתה איזה אנס, פדופיל? מה יעזור לך עכשיו 50? תאר לך שהיה מישהו במדינה הזאת שמאמין לאותו אחד שחושב שאני באמת מכחיש שואה. הייתי יכול לבוא לדבר כאן היום? הייתי יכול לדבר אתמול ברמת אביב לעיני 500-600 איש? אי אפשר היה לדבר, נכון? אז אלפים שחזרו בתשובה בחודשים האחרונים, אף אחד לא היה חוזר בתשובה. למה? היו מאמינים לשקרים של אותו אחד. אז מה היינו מרוויחים מזה? אז אתה רואה, אפילו היה משלם 100 מיליון דולר פיצוי. זה היה מפצה על בעל תשובה אחד? אמרתי לכם לפני 10 דקות, מעוות לא יוכל לתקון. יש דברים, אי אפשר כבר תקן אותם, תחשוב לפני שאתה עושה. עשית? נגמר הסיפור. יהיה לזה השלכות. יהיה לזה השלכות. לפעמים, אתן לך דוגמה, לפעמים בעל בגד באשתו. יש 2 סוגי בגידה. יש בגידה בגלל שהוא באמת לא אוהב את אשתו. הוא מחפש אהבה, אין לו אהבה. או שהיא מגילה אליו, היא משפילה אותו, אף פעם היא לא הראתה לו שום יחס. אז מתחילה, אחרי חודש כבר בעצם אין ביניהם שום קשר. סתם, גרים ביחד. אז הוא הלך, חיפש מישהי שכן תיתן לו אהבה. זה סוג אחד של בגידה. ויש בגידה שזה נטו תאווה. לא שהוא לא אוהב את אשתו. אוהב אותה, מכבד אותה, הוא כל הזמן יגיד לך אין כמוה, לא מחליף אותה, באלף שנה לא יחליף אותה. כל מה שיש לי זה בזכותה, בסוף תופסים אותו שיש לו איזה מישהי. איך אתה מסוגל להגיד כזה דבר? לא מבינים מה זה תאווה. שאדם הוא בלי תורה ובלי יראת שמיים, קשה לו להתמודד עם תאוות. כמו שאפילו אוכל שמביאים לו איזה משהו וזה ספק אם זה כשר או לא, זה בסדר, זה בסדר. ישר, תן את הלחם.
מה קרה? זה אולי טרף. בכלל פה בארץ יש בעיה עם הבשר. חלק כשר, חלק לא כשר, אומרים הרוב לא כשר, לא יודע, אני לא רוצה להביע דעתי בדברים שאני לא מבין. אני לא חי פה, לא ביקרתי בו במקומות של הכשרויות, של השחיתות, לכן אני לא יודע מה הולך שם. אבל עצם זה שמרעננים על זה הרבה אנשים, זה כבר חשש להיזהר בבשר. לא יודע, לא יודע, אמרת לך, לא יודע, לא סופר, לא משחטה, לא חנויות אטליז, לא יודע כלום. אני לא יכול להגיד לך עכשיו איפה יש בשר כשר, כי אני לא יודע. אני גם לא יכול להגיד לך איפה יש בשר טרף. זאת אומרת שמצהירים עליו ככשר, אני לא יודע. אז מה שאני לא יודע, אני לא יודע, אבל אני כן יודע שיש בעיה. כי אם לא היה בעיה, לא היו עושים כזה תררם, שנה, שנתיים, שלוש, כל הזמן מדברים על זה ושומעים על זה, ואנשים יודעי דבר, טוענים טענות. אין עשן בלי אש סתם, קצת יש, אז צריך קצת להיזהר, כן, לא קצת, קצת הרבה, צריך להיזהר ולבדוק מאיפה קונים ומכירים ויודעים את השוחט וכו'. בכל אופן, התחלתי להסביר בעקבות השאלה לגבי התשובה. אדם יכול לעשות תשובה, אבל יש מציאות שאפילו בתשובה אתה עדיין מבחינת מעוות לא יוכל לתקון. מי יודע מתי? חזרת בתשובה מלאה, מלאה. נהיית הרב קוק מטבריה. אתה כבר, איך אומרים, הגעת למדרגה של הרב קוק, שזה מצדיקי הדור בעולם. אז אני שואל אותך, אני עכשיו במדרגה של הצדיק הענק הזה, אז מה, אני עדיין לא תיקנתי את החיים שלפני שחזרתי בתשובה? אחד כמוני במדרגה כזאת, לא יועיל לי התשובה? אז א', אין כזה דבר, כל תשובה היא מועילה, אפילו חלקית. אפילו תשובה של 10% כבר מועילה. שני חילונים נפטרים. אחד שמע דרשות, התחיל להניח תפילין והתחיל לאכול כשר. זהו. ממשיך לעשות את כל העבירות האחרות. והשני גם זה לא עשה. כבר יש הבדל ענק בעונש שלהם בעולם הבא. יש הבדל? ענק. בטח. תשובה חלקית היא כבר מועילה. בטח שכן. לא רק זה. גם אם אדם עשה תשובה ובסוף נפל חזרה. אז אומרים, כל זה לא שווה כלום. זה לא נכון. גם התשובה של אותו זמן, גם כן הועילה לו בחיים. מה הראיה? מי יכול להביא לי ראיה? מי יכול לתת לי ראיה? שתשובה שבסוף מתבטלת, גם יש לה ערך. מאברהם אבינו. כתוב, ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם מגייר את הגברים, שרת הנשים. כתוב ש... קח לך את הנפש, נכון? ותן לנו את הרכוש, קח את הנפש. כי הנפש, הם כולם בנים שלך, החזרת אותם בתשובה. כתוב שאחרי זמן מה? כל הגרים שאברהם אבינו גייר, כולם חזרו להיות עובדי אלילים. אז מה נותנים לאברהם אבינו קרדיט על זה? תכלס בסוף, לא עשה בעלי תשובה. הם מתו רשעים כולם. חזרו בתשובה וחזרו לשנקין. עזבו את ירושלים, חזרו לחוף הים, לגורדון. אז מישהו יזכור שפעם מישהו יחזיר אותם בתשובה? עם המתקות והעגיל והקוקו והנפס, ככה, משחק מתקות עם הקריסטין משוודיה, המתנדבת. ואל תראו אותי, אני הייתי פעם בישיבה, הרב פלוני אלמוני יחזיר אותי בתשובה פעם. ואיפה אתה היום? בדיוטה הכי תחתונה שיש. אז לכאורה באמת, עדיף לך לא להגיד שחזרת פעם תשובה, בושה. אבל רואים מאברהם אבינו שגם זה משהו. עדיין שבסופו של דבר כתוב בנביא, שלא תיזכר לעלות את צדקותו. שאם הצדיק יורד מן הדרך, התקופה שהוא היה צדיק לא תיזכר לעלו. ואם רשע עשה תשובה ונהיה צדיק, הימים של הרשע שלו לא תיזכר לעלו. גם כן ככה כתוב. בנביא כתוב, ביחזקאל, גם כתוב ביחזקאל, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. נמצא שהקדוש ברוך הוא קורא לחילוני מת.
לא אני. אל תגידו אני. לא רוצה כותרות מחר ביוטיוב, בפייסבוק. אני רק אומר לכם מה כתוב בנביא. לכו תבדקו שם. השם אומר שהוא נשבע בשמו שהוא לא חפץ להמית את המת. איך אפשר להמית מת? השם היה צריך להגיד, לא חפץ במות הרשע. גם זה כתוב, באותו עמוד. פעם אחת כתוב, לא חפץ במות הרשע, למטה בדף כתוב, לא אחפוץ במות המת. מסבירים מה זה מות המת, הוא כבר מת מבחינה רוחנית. אני לא מעוניין להמית אותו פיזית. מה זה משנה? הוא מנותק ממני, הוא מת מבחינה רוחנית. כי אם בשובו מדרכו הרב החי, שיחזור בתשובה כדי שיחיה, אבל כל עוד הוא לא חזר בתשובה, איך הוא נקרא? מת. רשע פירושו אחד שעובר עבירה אחת מהתורה במזיד. מתגלח בתער. אומרים לו אסור עם סכין, אסור. קח מכונה, נקנה לך מכונה, תקנה. זה גם מגלח טוב, אל תדאג. לא, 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 אני קשה לי מכונה. מתגלח בתער. אוכל כשר, אוכל לא כשר בשיטה. לא שפה ושם נכשל בגלל יצר הרע. כשאדם עושה עבירה חד פעמית, מתאווה של רגע, אבל בדרך כלל הוא לא עושה את העבירה הזאת, הוא מחזיק מעמד. זה אי אפשר לפסול אותו כבר לנצח. אנשים נופלים ועושים תשובה כל יום. אבל בשיטה, ברגע שזה נהיה בשיטה, מיד הוא נהפך לרשע. ויש עוד דעה, מי שבזמן פטירתו יש לו יותר עבירות ממצוות, הוא רשע. ומי שיש לו יותר מצוות מעבירות, הוא צדיק. אבל איזה מין צדיק זה? עוד צדיק כזה ועבדנו. יש לו מלא ים של שרצים, מה? בסדר, אל תדאג, הוא ישלם על זה, יש גיהנום, יש מדור ראשון, שני, עד שביעי, יהיה לו שם טיול, טיול מאוד מאוד מעניין. אבל בסוף, הוא יתנקם מאותם עבירות, ויש לו חלק לעולם הבא. איזה עבירות גורמות שאדם מאבד את החלק שלו לעולם הבא? מלווה בריבית זה לא קם בתחיית המתים. אינו קם בתחיית המתים. דרך אגב, אני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו ראובן ילווה כסף לשימון ושימון מחלל שבת, מותר לריב או לראובן לגבות משימון ריבית? למה כן? למה דינו כגוי? למה לא עושים את זה? אולי באמצע הלוואה הוא יחזור פתאום בתשובה, יתקלקל לך את כל הרווח. אם ראובן ילווה לשימון ולוקח ממנו ריבית בגלל שהוא מחלל שבת, מה יעשה ראובן? יקרא תהילים 5 שנים ששימון בטעות לא יחזור בתשובה. למה? אם יחזור בתשובה צריך להחזיר לו את כל הריבית עכשיו, או שהוא לא יכול לגבות ממנו יותר ריבית. ריבית מותר רק לגבות, תראו באלקוט יוסף, הלכות ריבית הלכה אי שם, הוא מביא מפורש, זה הכל משולחן ארוך, זה לא ימציא, שדינו כגוי. אבל אנחנו לא ניקח את הסיכון, כי ברוך השם יש הרבה שחוזרים בתשובה ומהר. אני אומר לכם, אתמול ברמת אביב, באו אליי בלי להגזים לפחות 200 צעירים וצעירות, שהתחילו לשמור שבת בשלושה חודשים האחרונים. אתם יודעים מה זה? אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. התחלתי לשמור שבת לפני חודש, לפני חודשיים, מהדיס שלך. אחד ריגש אותי במיוחד. איזה מבוגר אחד, זה מוקלט בסוף ההרצאה. אתם תראו את זה באתר שלי, היום בלילה זה יעלה. בסוף איך הוא מתחיל לפקוט, והוא אומר, למה לא הכרתי אותך לפני 30 שנה? הוא יותר מבוגר. ועוד אחד ריגש אותי מאוד אתמול, הוא אומר לי, אתה יודע איך אני חזרתי בתשובה? הדיסקים שחילקתם בראש השנה, שמו לי באוטו ירד גשם. זה נפל בתוך שלולית. זה מלא, היה גם אובך. אתם זוכרים שהיה סופות של חול באותו זמן? אז היה שם מים על הרצפה, והיה בוץ, והדיסק עם העטיפה שלו היה בתוך הבוץ, בתוך המים, רטוב כולו. הוא אומר, אני בא לאוטו,
אני רואה ליד הגלגל דיסק על הרצפה. הרמתי, מסתכל, ניגפתי אותו, היבשתי אותו, הכנסתי אותו בזה, השתגעתי. כל השבוע שמעתי אותו, 30 שעות הרצאות. תראה אותי אני, חזרתי בתשובה מלאה. אשרי אלה שתרמו את הדיסק האלה, קנו אותו למה. שקל, שקל, היא בא לי לפקוד, שקל, שקל ערור, שאתה לא מתכופף להרים אותו ברחוב. שקל קטנצ'יק. 1,000 בעלי תשובה יכולים לצאת ממנו מהבן אדם הזה. הבנים שלו, הנכדים שלו, הנינים שלו. זה שתרם את השקל הזה, ביל גייטס צריך לבוא אליו בשיעור להשקעות. נכון או לא? מישהו עשה כזו עסקה בחיים שלו? תגידו אתם, נו. הרי מה זה להחזיר יהודי בתשובה? זה לא מצווה חד פעמי. כל שאר המצוות זה חד פעמי. חד פעמי, עשית נגמר. מחכה לך שכר על אותה מצווה. פה זה כל הזמן. זה נהיה שליח שלך. או תפילין, בא לך לחשבון. לומד תורה, בא לך לחשבון. שם מזוזה, בא לך לחשבון. התחתן כדת משה וישראל, בא לך לחשבון עוד צ'ק. ילדים שלא נולדו, עשה להם ברית מילה, כאילו שאתה עשית לבן שלך. בא לך לחשבון. מכניס אותם בתלמוד תורה, הם כל היום יושבים, לומדים תורה, משנה, גמרא, חומש, בא לך לחשבון. יום אחד, אחד מהם נהיה חכם עובדיה החדש, מאיר את כל העולם בתורתו, בא לך לחשבון, וכל זה על פחות מכוס קפה. מה פתאום? מה פתאום? אצל הקדוש ברוך הוא אין שכר של אחד על חשבון השני. רק זה בא על חשבון מי שלא חזר בתשובה. אז החלק שלו לעולם הבא בא אליך. זו השקעה נפלאה. אני אומר לכם, כדאי לכם להשקיע בקירוב, במימון דיסקים טובים שמחזירים בתשובה, זו השקעה נפלאה. למה? אם אתה נותן לבן אדם נאום עכשיו שיחזור בתשובה ולא חזר בתשובה. זה קורה הרבה, נכון? עזוב, אני לא מתאים לי עכשיו, אני עוד לא גמרתי את האוניברסיטה, אולי יום אחד. ונגיד חלילה נפטר אותו יהודי בלי לעשות תשובה. מה קרה עם החלק שלו לעולם הבא? הרי כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, בן אדם נולד עם חלק לעולם הבא. לאן הלך החלק שלו? כל יהודי נולד עם כרטיס. אם לא הגעת להופעה, מה עושים עם הכרטיס? מכניסים מישהו אחר במקומך על המטוס. יש עכשיו מטוס, יש אנשים עומדים בסטנד ביי. לא הופיע מישהו, שעה לפני הטיסה, מיסטר מושה כהן, פליז צ'ק אין. לא בא, 10 דקות אחרי, מיסטר, כמו, last call. והוא יושב לפתח חטת רובץ. והוא יושב כבר בלחץ, הוא חייב לעלות על הטיסה. מושה כהן שלא תופיע. בסוף, אומרים לו, אוקיי, סר, בוא, נותנים לו. רק מה ההבדל? בעולם הזה אתה מקבל את החלק של משה, למרות שלא מגיע לך. הוא לא בא, מה זה שייך אליך? מעלים אותך במקומו. אבל בעולם הבא, את החלק של אותו אחד שדיברת איתו, בא אליך. אז עכשיו יש לך שני חלקים. ואם אתה משקיע באלפים של דיסקים, וזה הגיע לאלפי יהודים, והם לא חזרו בתשובה, נהיה לך אלפים של החלקים שלהם. ואלה שחזרו בתשובה, אתה מרוויח מכל המצוות שלהם והצאצאים שלהם לנצח. וכרבים. נהיית מלך. מלך, מלך לא... אתם יודעים, אני אומר לכם דבר אחד, אתם תראו בעולם הבא שצדקתי. כל אחד מכם כאן, פה בעולם הזה, פה עכשיו, כולם. כולנו יודעים שאנחנו לא חכם עובדיה, ולא הרב הראשי של חולון, או של אני יודע מה יהוד. אנחנו לא בדרגות האלה. אנחנו, איך אומרים, ישראלים, יהודים פשוטים שרוצים להתקרב להשם. זה יש לו בלורית, זה עוד יש לו קוקו, זה עוד העגיל מתנדנד, זה עם ג'ינסים חורים, זה רק מתחיל קצת לשמור שבת. זאת אומרת, רחוקים לגמרי ממה שאנחנו צריכים, מהתכלית שלנו בעולם. רחוקים. ואף על פי כן, יכול שישב כאן בן אדם עכשיו פה בחדר, שיהיה לו מצוות יותר מתנה שמוזכר בגמרא. כאן, אחד, עם הג'ינס. איך ייתכן כזה דבר? הרי זה נשמע כשטות הכי גדולה, להגיד כזה דבר, לא? את
תנא מחיי מתים, קדוש עליון, כל החיים שלו למד תורה, לא עשה אף עבירה בחיים שלו, אתה משווה אותי עם הג'ינס והקוקו אליו? אני יכול לעבור אותו? אני לא אמרתי שאתה תעבור אותו בקדושה, זה אתה יכול לחלום עד גיל 700, תמשיך לחלום. אתה לא תעבור אותו, גם במצוות שאתה עושה בעצמך, לעולם לא תעבור אותו. במה כן אתה יכול לעבור אותו? בזכויות. זה משהו לחוד, זכויות זה משהו אחר. אם מימנת אלפים של דיסקים, וכל הזמן זה עושה בעלי תשובה חדשים, אתה מתחיל לאגור מיליארדים של זכויות. אפילו הוא בזמנו, כמה אנשים הוא קרב להשם, אותו טענה. כמה אנשים, בוא נחשוב, כמה הוא ראה, לא היה תקשורת, לא היה יוטיוב, לא היה דפים של פייסבוקים עם מאות אלפי אנשים, שכבר רצה לתת שיעור תורה, 50 תלמידים היה לו, 100 תלמידים, וזה אותם תלמידים כל החיים, פלוס מינוס. בכל החיים שלו ראה 300 תלמידים. היום אחד מפורסם קצת, עושה דרשה, מכניס ביוטיוב, שעתיים דרשה, זה כבר הולך לעשרות, אם לא למאות אלפים. מאות אלפים, כפול שעתיים, וזה כל יום ממשיך לעלות. נהיה לך כבר מיליונים של שעות של לימוד תורה, אלפים של בעלי תשובה, והתנא הזה עכשיו בשמיים, בגן עדן, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לשאול אותך שאלה? למה בזמננו לא היה לנו את הכלי הזה? כל כך טרחנו, כל כך אימתנו את עצמנו על התורה. אם רק היה לנו את האפשרות להגיע למיליון איש בדקה, לא היה להם. זה רק בדור שלנו השם נתן את הדבר הזה, שאפשר להגיע למיליונים, למיליארדים אפשר להגיע. לכן גם מי שלא יודע לדבר, עצם זה שהוא מסייע בכל דרך שהיא, כבר נהיה לו חלק בזה. ואם, אני אומר לכם, שזה בעצם הדרך היחידה להינצל היום בדין. דרך אגב, זה גם כן תיקון הברית. שאדם מזכה הרבים, זה תיקון הכי טוב לפגם הברית. במיוחד אם הוא מזיע על זה. איך אדם מזיע בזמן שהוא עושה זיכוי הרבים? או שהוא מרים ארגזים ורץ לחלק דיסקים במכוניות או בתיבות דואר, הוא מזיע עכשיו קיץ, או יורד עליו גשם, לא יודע מה. אז הוא מזיע באופן פיזי, הוא רץ. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, הוא עובד קשה מאוד להרוויח את לחמו. וממה שהוא מרוויח, הוא מפריש 10% או 20%. אז יצא עכשיו שבעצם כל חודש, הוא נותן 6 ימים בחודש מתנה לציבור. הוא עבד קשה מאוד על הכסף, הזיע קשה מאוד. אם זה נהג, אם זה סבל, אם זה לא יודע מה. הוא נותן עכשיו מהדם שלו, מה זה? כסף זה דם ביהדות. דמי חנוכה, דמים, נותן לו דמים. למה קוראים לזה דם? כי אתה שורף דם להביא כסף, זה לא בא בחינם. אתה שם אנרגיה בזה. ממילא אתה יכול להרוויח גם תיקון הברית על הדרך. אני אומר לכם, היום יש בעולם מין כזה גל כזה של תיקוני הברית. צומות, גלגולי שלג, תעניות מסוימות, כל תיקון כזה ותיקון פה ותיקון במערת המכפלה ותיקון באמצע הלילה בכותל ותיקון בקבר יוסף וכל מיני עניינים ותעשה ככה לא צריך את כל זה, לא בדור החלש הזה. כל מה שצריך זה להפסיק עם העבירה, לא לחזור עליה, לשמור על העיניים חזק, לשמור חזק, כי מכאן הכל מתחיל. אם אתה לא יכול לשמור על העיניים, אל תלך למקומות שיש שם בחורות. להיזהר מאוד באינטרנט, תשים מחסום, אינטרנט כשר, אם יש לך סמארטפון, תדאג שיהיה לו חסימות, שלא תוכל להיכנס למקומות שאתה כבר לא תוכל לשלוט יותר ביצר הרע שלך. מה זה משנה אם אתה רואה בחורות? תגיד לי, אני שואל לך שאלה. בהנחה, ואתה חושב כמו גבר, מה קורה לגבר שרואה בחורה יפה לא צנועה? פנטזיה בלילה. עכשיו, מה שאתה קורא לזה במילים של ה... אני לא יודע מאיפה הבאת את המילה הזאת, אבל... בכל אופן, אנחנו הבנו את הרעיון. השאלה שלי עכשיו, מהתורה מותר לערער עליה או לא? לערער עליה, את מה שאתה קראת לפנטז. מה
אסור. אז מה אתה שואל? לא הבנתי. אתה כבר יודע את התשובה, אז מה אתה שואל? אתה מכיר גבר אחד בהיסטוריה שיראה אישה לא צנועה, שעומדת לפניו או מראה לו תמונות וכאלה ולא יערער בה? אחד כזה אתה מכיר? תמצא לי אותו. אני מוכן על ארבע לזחול אליו לברכה. למה? אתה לא כזה? לא. אין אחד כזה בעולם. כן, לכן צריך למנוע ממצב שתסתכל על בחורות. אחרי שאתה כבר עם הבחורות, נפלת. אין כזה מציאות, אתה לא מבין. צריך למשל, אני אתן לך דוגמה, אחד שהוא מדבר לקהל ויש נשים, צריך ללמד את עצמו לא להתביית, כמו במצלמה, אתה יודע, המצלמה היא מצלמת באופן שטחי, או שהיא עושה זום על מישהו. אדם שהוא מדבר, אפילו יעמדו מפניו 1,000 נשים, וחלקם לא צנועות, הוא צריך ללמד את עצמו, אם לא, הוא לא יכול לדבר בכלל מול נשים, בכלל, אסור לו לדבר, כי אם הוא לא שולט בעצמו, יוצא שכרו בהפסדו. אם יש לו אירועי עבירה בזמן שהוא נותן... אין בן אדם ששולט בעצמו. היחידים שיכולים לשלוט בעצמם, זה אלה שמונחים עמוק כל היום בתוך התורה. לא רואים אף אחד. לא רואים נשים, לא רואה, אין להם שום גישה לאינטרנט, כלום. והם כל היום שקועים בתורה, אין להם אירועי נשים. אבל כל מי שחי, עובד, נוסע, עולה לאוטובוס, הולך, אני יודע, בעבודה, כל הדברים האלה, אין לו על זה שליטה, אין אפוטרופוס לעריות. עכשיו בוא אני אספר לך שני סיפורים מהגמרא שתבין. בסופו של דבר, אתה אומר, או שנעשה את זה, או שאני מתפלל, או שנחשב על אלוהים, או ש... אין שליטה בזה. ברגע שהכנסת את עצמך לשדה מוקשים, זה כבר לא בידך. מה יקרה מעכשיו הלאה? אם היה לך מזל ועברת, עברת. אם לא, אתה תלך על קביים, לא אתה, חס ושלום, מישהו אחר, תלך הרבה הרבה שנים ותקלל את הרגע שנכנסת לשדה מוקשים. עכשיו בוא אני אגיד לך עוד משהו. הגמרא אומרת, אביי, אתה שמעת על אביי ורבא, לא? אביי ורבא הם מוזכרים כמעט בכל פרק בש"ס. אז אביי, הוא שמע שבחור צעיר מדבר עם השכנה, והיא רוצה טרמפ. היא רוצה שהוא ייקח אותה עם העגלה והחמור. שייתן לה טרמפ. עכשיו אביי יש לו בבוקר, הם קבעו לבוקר, לצאת לדרך. יש לו שיעור לרבים. שיעור לרבים. שיעור תורה לרבים. זה ביטול תורה של 50 או 100 או 300 שעות. לא יודע כמה תלמידים היו לו באותו יום, אבל זה המון המון של ביטול תורה, כן? וכתוב מפורש, לימוד תורה כנגד כולם. עכשיו, מה תפקידי אני? אני הרב הזקן, רבייה, תלמיד חכם צדיק יסוד עולם, שומע שבחור ורווק ורווקה עומדים לצאת בעגלה וסוס. עכשיו, מה זה עגלה וחמור? זה לא כמו היום, אתה נוסע בירושלים, יש לך כביש, מכוניות לידך, אורות. זה היה בין העצים, בעליות, על הסלעים, קופצים, החמור נתקע פה, יש דרך אפר, איזה מה? ואתה עובר בין ג'ונגלים וזה, אתה לבד. ושאתה לבד, היצר הרע מתחיל לקדוח. אולי תעשה איזה שידוך על הדרך. הבנת? אז עכשיו תשמע טוב, הרב הראשי אביי שמע שעכשיו יוצאים לדרך, התחיל לעקוב אחריהם. הלך ככה 50 מטר אחריהם, על הצד שבטעות הם פתאום יגעו אחד בשני, הוא יצעק. זה היה כמטרה, הלך אחריהם שעות. כל הדרך... רק דיברו דברי תורה. זה המערי, ענתה, זה, טוב. הגיעו לצומת דרכים, היא ירדה, תודה רבה על הטרם, הלכה לכיוונה, הוא הלך לכיוונו, והבייה נפל והתפלש בבוץ. עבר איזה אחד, אומר לו, כבוד הרב, מה קרה? אומר, אתה רואה את הבחורה הוא שם? כן, אתה רואה את הבחורה? כן. מה איתם? כל הדרך עקפתי אחריהם שעות, הגיעו עד לכאן ולא נגעו אחד בשני. אז התלמיד אמר, השתבח שמו, צדיקים בני ישראל, תראה מה זה. אז למה אתה בוכה, כבוד הרב? אומר לו, אני לא בוכה עליהם, אני בוכה על עצמי. שומע? זה אביי, אם תיקח את כל גדולי הדור במאה השנה האחרונה שהיו בעולם, כולם, ביחד לא ישבו אליו. אתה שואל עליי או על ההוא, עזוב אותנו, אנחנו, הסוליה של הנעל של הבן איש חי לא נהיה בעוד 100 שנה של לימוד. הסוליה, אתה יודע, זה בן איש חי היה לו סוליה? בעולם הבא ישימו כאן את הסוליה ואותי יגידו, הגעת לסוליה!
של הבן איש חי. נגיד, הלאה, השתבח שמו, תן את הסוליה. סוף סוף הגענו לרמה, מה אנחנו ברמה של האנשים האלה? אבל תבין טוב, אביי אמר, בגמרא זה מופיע, זה לכאורה זה בושה נוראית. זה בושה נוראית. וזה כתוב בתלמוד. שומע? אומר, אני הייתי נכשל עם הבחורה הזאת. זקן. תגיד, נגיד, לא יודע בן כמה היה, 50, 60, 70, 80, לא יודע בן כמה. אבל לא היה ילד. והיא הייתה נערה. אולי היא הייתה יכולה להיות הנכדה שלו בכלל. לא יודעים את כל הפרטים פה בסיפור, אבל זה לא משנה כבר. אתה הבנת את הנקודה. זה סיפור אחד בגמרא. סיפור שני, הנכד של חוני המעגל. שמעת עליו? יש משפחה אבוחצירא, שמעת עליהם? משפחת הבבא סאלי. יצאו משם כמה קדושים. הבבא הזה, והבבא ההוא, והבבא השלישי, והבבא והסבא. זאת אומרת, רואים שזה משפחה עם איזה סוג של ברכה. עכשיו, תאר לך שזה בדור שלנו. בדור של חוני המעגל, הבבות של אז, היה להם קבלות במקום. מה הפירוש? היום אתה בא לצדיק גדול, הוא נותן לך ברכה, לפעמים התקיים, לפעמים לא ראית שהתקיים. טוב, ניסינו, מה? שם היו רואים בעיניים, במקום. היו אומרים לו, כבוד הרב, לא יורד גשם כבר 40 יום, השדות מתייבשים, אנחנו עבודים, לא יהיה מה לאכול. היה נכנס לעליית גג, מתפלל ככה רבע שעה, ראית כמה גשם ירד היום? אשקלון מוצפת? ככה היה נהיה. במקום, בצורת, תוך רבע שעה היה מתחיל מבול. אז הוא באו אליו, הוא היה, שים לב, הוא היה צדיק גדול, תלמיד חכם ענק, השם שלו מוזכר בתלמוד, סימן שהוא היה מחיי מתים. אף שם שלא, מי שלא היה ברמה כזאת, לא מזכירים את השם שלו בתלמוד. מי שהיה חכם גדול, אבל היה בו גנאי אחד קטן, לא מזכירים את השם שלו בתלמוד. מזכירים אותו ברמז, בו איזה כינוי. מי שאבא שלו היה לו גנאי, אומרים את שם האמא שלו, או שמדביקים לו איזה שם, כינוי. לא מזכירים את שם האבא שלו. תראה, זה, יש בזה כללים עמוקים בתלמוד, זה לא צחוק. הוא מוזכר בתלמוד, ואבא שלו וסבא שלו, משפחת הקדושים. באים אליהם, לוחצים על כפתור, יורד גשם. שומע? באו אליו שליחים מהבית דין. איפה הוא היה? לא היה בקבלת קהל. הגבאי עומד ואוסף את הדולרים. אתה יודע איפה הוא היה? היה עובד בשדה עם העדר. היו מדברים איתו, הוא לא היה עונה להם. לא עונה. בסוף שהוא גמר לעבוד, הוא אמר להם, שלום עליכם, מה אפשר לעזור לכם? אומרים לו, למה אמרנו לך שלום, לא ענית לנו? הוא אומר, אני שכיר, מקבל לפי שעה. אם הייתי מתחיל לדבר איתכם, הייתי גוזל את הבעל הבית שלי. כמה היית גוזל מנו? כמה פועל פה מרוויח? 20 שקלים בשעה? דיברת 5 שניות. כמה גזלת? אגורה וחצי? 3 אגורות? 5 אגורות? שקל? אתה מכיר מישהו שיקח מישהו לבית דין על שקל? שפה ושם הוא אומר לחבר שלו במסעדה, מה נשמע איציק? הוא עובד בשוארמה, כן? ככה עובד, חותך, בא איזה בן דוד שלו, דיבר איתו דקה. מה קרה? אבל הבית לא עכשיו הולך לפטר, פועל טוב, בגלל שדיבר פה ושם עם חבר. אבל הם היה להם ניקיון כפיים במדרגה כזאת, שאפילו בטעות שאני לא אגזול פרוטה מאדם אחד בעולם. היה להם יראת שמיים, לא כמו היום, חפיף. זה הבעיה שלנו היום, הכל נהיה חפיף. בכלל המנטליות שלנו כישראלים זה מנטליות של חפיף. יהיה בסדר אחי, נחצה את הגשר שנגיע אליו. אבל כמעט תמיד לא נהיה בסדר, נהיה עוד יותר לא בסדר. אבל עדיין סומכים על 5% שן שיהיה בסדר, איכשהו. אבל מה עם 95% שנהיה יותר גרוע? לא, זה אנחנו לא רואים. אל תדבר שלילי, דבר חיובי. אל תדאג, תחשוב חיובי, יהיה חיובי. אתה יודע כמה אנשים אני מכיר שחושבים חיובים ומצבה מדרדר כל יום שבעתיים? ממציאים תורה חדשה, תחשוב חיובי, יהיה חיובי. זה לא נכון. זה לא נכון, אני אביא לך מלא ראיות שזה לא נכון. זה טוב לחשוב חיובי לצורך הנפשי שלך, שלא תישבר, זה כן.
אבל אם תחשוב שעכשיו אתה יכול לעוף כמו נשר לניו יורק בחינם, מאוד חיובי, תעשה ככה עד מחר, אתה עדיין נמצא ביהוד. אתה חושב חיובי אבל. זה לא כל כך עזר לחשוב חיובי. האדם שיש לו את המחלה ועכשיו חושב חיובי, לא רוצה רופא, חושב חיובי. אומרים לו, הסרטן מתפשט, יא אחי, מהר בוא לקימו. עזוב, עזוב קימו, לא רוצה לשמוע על הדברים הריאליים האלה. אני חושב חיובי, ככה, זה חיובי. מרפא? תראה לי כמה אנשים זה ריפה, שהם רק ישבו בבית וחשבו חיובי. תוכיח על אחד, קבל מני התנצלות בפומבי. על אחד תוכיח. שומעים? בן אדם צריך לטפל, כתוב ורפו ירפש, מכאן שניתנה לרשות, לרופא רשות לרפא, שיש לאדם בעיה, הוא רץ מהר לרב, כבוד הרב, אני בבעיה, יש לי כאבים, והרופא עכשיו אמר לי מהר ללכת לצילומים, לפני שאני הולך לצילומים וחס וחלילה יגידו לי משהו לא, בבקשה תתפלל עליי. זה ככה כתוב, יש צרה, רצים אל החכם, אבל מהר חכם, מיד לרופא. שומע? חכם, כן, שיתפלל עליך ויצטער בצערך, זה יכול להציל אותך בדין, ומיד לרוץ לרופא, לטפל במה שצריך לטפל. ומי שלא עושה את זה וימות, ידונו אותו על רצח. אני רוצח? לא עשיתי עבירה מימיי, מה רוצח? התשובה היא, רצחת את עצמך על ידי רשלנות. כמובן שזה לא כמו אחד שהלך לקח רובה וירה במישהו חף מפשע, זה רצח אחר. אבל גם את עצמך, אסור להתאבד. מי שמתאבד זה רצח גמור. מי שמתאבד, אז לא חושב חיובי, הוא חושב שלילי. אתה עוד בחושב חיובי? זה מובן לכל העולם, מי שחושב חיובי, אז כן, הוא חי ומבטא את עצמו, הוא פשוט לא חולה. בוא נחזור לנכד של... שמע טוב, הנכד של החוני המעגל, בסוף מה קרה איתו? שמע טוב, אמרו לו, למה לא דיברת איתנו? אמר, כי אני שכיר שעה, לא רוצה לגזול מהבעל הבית שלי. טוב, הולכים לבית, אשתו יצאה לקראתו מקושטת. בגדים יפים, אולי טיפה איפור. אמר, הוא הסתובבה, היא עלתה במדרגות, הוא עלה אחריה והם עלו אחריו. כשהם נכנסו לבית, הם שאלו אותו כמה שאלות. שאלה אחת, הם שאלו אותו, תגיד, למה אתה הולך אחרי האישה? אתה לא יודע שאסור ללכת אחרי אישה בשוק? אפילו על אשתו? זה לא צנוע שאישה תעלה במדרגות ומישהו יעלה ויסתכל עליה. אז הוא אמר להם, מה עדיף, שאתם תעלו מאחריה ואני אלך אחריכם? זאת אומרת, הוא אומר להם בפנים, לא הבנת, אתה לא יורד לעומק דעתי, תקשיב עד הסוף, אז הכל יהיה לך ברור. שמע טוב, אז בעצם מה הוא אומר לשליחי בית דין? שליחי בית דין שלפני 2000 שנה מדובר פה, שכל אחד מהם הוא בעצמו תנא אלוקי. מה הוא אומר להם? אני לא בוטח בכם שתלכו אחרי אשתי במדרגות, שתעצמו עיניים או תורידו את הראש, לא בוטח בכם. לכן אני הולך בין אשתי לביניכם, שיהיה מחסום, שלא תסתכלו על אשתי. אתה מדבר על רבנים בדורנו, אני מדבר איתך על מחיי מתים פה. ובסוף שאלו אותו, למה אשתך יצאה לקראתך מקושטת? מה הוא ענה להם? כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. אתה הבנת את ההבדל של פעם לשל היום, שם פעם היו ישרים. בלי הצגות. בלי הצגות. אמר להם בפנים, באים עכשיו אליך שליחי בית דין, ואתה רב גדול, מחולל ניסים, הבבא הגדול שמדבר עם השם, ותוך רבע שעה יורד גשם. אתה אמור להגיד להם, שאם אשתך לא תתקשט, אתה תסתכל על בחורות אחרות? מי עוד יבוא אליך אחרי זה לבקש ממך ברכה? ישחטו אותך באינטרנט, בפייסבוק, לא? או, לא הבנת, אני לא אמרתי שישקר. הוא לא חייב להגיד. מה, אתה חייב לבזות את עצמך? איך אמר היהודי כאן? זה בושה. הוא מבייש את עצמו. מה, הוא חייב להגיד להם שאם אשתו לא תתקשט, אולי הוא יראה אישה אחרת? בשביל מה הוא צריך לנדף את האינפורמציה הזאת?
הסיבה לזה, וגם תגיד שהוא נידף את האינפורמציה הזאת, למה כתבו את זה בתלמוד? לבייש כזה בן אדם גדול, צדיק, לכתוב כזה סיפור בתלמוד? אלא ללמד לדורות, שאפילו אתה גדול הדור, אל תעשה הצגות. טיפול בנשים, אתה גמור. אל תלך למקום שטיפול שם. כמו שאני אומר לכם, אתם צעירים, מקווה שלא מאוחר מדי, לא לגעת בסמים אפילו פעם אחת. מציעים לך שחטה. מה זה שחטה? אני רוצה לראות איך זה. בשום פנים ואופן לא לגעת. אותו דבר סיגריות. בוא אחי, בוא נצא מהדיכאון. בוא, קח סיגריה. לא, לא, אני לא מאשן. קח סיגריה אחת, זה ירגיע אותך, בוא. לא לגעת. כל דבר שאתה רואה שאתה תפתח בזה תלות, ואתה רואה שדרך העולם להתמכר לזה, אל תיגע בזה. אל תתחיל אפילו פעם אחת. אני אומר לכם על עצמי. אני, כשהייתי ילד, אבא שלי הזהיר אותי מסיגריות מאוד. תזהר לא לעשן. הוא היה מעשן, אבל תזהר לא לעשן. לא לעשן, תזהר, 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 תזהר. כל הזמן היה מכניס לי בראש פחד מזה. תראה איך אני משתעל. תראה איך צריך כל הזמן ללכת לחפש קופסה סיגריות. פעם הייתה שביטה, 3 שעות עברנו מקיוסק לקיוסק לחפש את הקופסה שתרגיע אותו אחרי הארוחה. אתה יודע מה זה מעשן, לא צריך לספר לך מה הולך פה היום. תגיד למעשן אחרי הארוחה, אל תדליק סיגריה. עשה טובה, אל תדליק סיגריה. הגזמת. טוב, רק אחת. טוב, טוב, רק 2 שחטות. הוא לא יכול. ואם נגיד לא נעים לו ממך, הוא בא יושב עכשיו בשיעור בדברי תורה, הראש שלו בסיגר, הוא לא יכול להפסיק. אז אבא שלי היה מזהיר אותי, אז אני בתור ילד שהתחילו לעשן אז בזמני, שהייתי נער, רק התחילו לעשן, אז זה היה מאוד נדיר שנער יעשן סיגריות, זה היה פשע. לא כמו היום, אבא מדליק לבן שלו סיגריה. כשאני הייתי בכיתה ח', היה אחד אצלנו בשכבה, שהתחיל לעשן בכיתה ח', וכל בת ים קראו לו פלוני הפושע. וכל ההורים רעדו ממנו. תזהר לו להתקרב אליו. אם הוא בא, הוא רוצה לשחק, אל תשחק איתו באותו משחק, בכדורגל. כי הוא התחיל לעשן סיגריות בגיל 13. ידעו, מישהו חלם לפני 40-30 שנה, שהיום בגילו כבר חצי מהילדים מעשנים ומזריקים סמים? מי חלם כזה דבר? תוך דור אחד לאן הידרדרנו? מצד שני, כשאדם מדרדר לשיא השפל, אין יותר לאן לרדת. אז עכשיו אתה יודע מאיפה מתחיל המסע. או שהוא מת, או שהוא ניצל. 1 מה-2. אין יותר לאן לדרדר. כל עוד אדם כל פעם מדרדר קצת, זה כמו אדם שמקריח. מתחילים לנשור לו שערות. הוא בא לכיור, 20 שערות. לא סוף העולם. מחר, 20 שערות. מחר, 20 שערות. אחרי חודש, 30 שערות. עובר שנתיים נגיד, פתאום הוא כבר רואה מפרצים. אומר, מה זה, איך זה יכול להיות? מה אני? הכל אצלי נורמלי, למה זה ככה? עברו 5 שנים, הראש שלו נהיה מראה. חלק, מבריק כמו קוג'אק. אז הוא חושב לעצמו, איך זה קרה לי? הרי אני לא ראיתי הבדל מהיום לאתמול. מאתמול לשלשום, שום הבדל. מה, אני עכשיו מסתכל על עצמי במראה. איך שאני נראה היום, נראיתי אתמול. אני אגיד לך דוגמה יפה, רבי עקיבא, שמעת עליו? רבי עקיבא איך חזר בתשובה? יש כמה סיפורים מעניינים. אחד זה עם רחל, ביתו של כלב סבוע, שלחה אותו לישיבה של ילדים, לימדו אותו א' ב', לקנה לו איזה חמור עם הציץ, כל היום שהוא ילך בשוק, שיצחקו עליו. לאט לאט הכניסה אותו לישיבה, כי היה קשה לו בגיל 40 להיכנס לישיבה. אבל יש עוד סיפור מאוד מעניין על רבי עקיבא, מה באמת שכנע אותו. הוא היה רועה צאן. ויום אחד הוא בא להסתכל על סלע, והוא רואה שיש בסלע חור צר ועמוק מאוד. מישהו קדח כמו עם מקדחה. ואז בימיהם לא היה מקדחות. אם זה היה בימינו, הוא היה חושב מישהו כנראה קדח פה. מסיבה כלשהי. אולי עשה ניסיון על המקדחה. לא היה מתפעל. אבל בימי רבי עקיבא לא היה חשמל, ולא היה מציאות שיהיה כזה חור דק בסלע כזה עבה.
אז רבי עקיבא אמר, מי עשה כזה חור בסלע? הוא ישב שם, פתאום מלמעלה מהצוק, נפלה ככה טיפת מים, בדיוק לתוך החור. אז רבי עקיבא התחיל לחשוב קל וחומר, אמר, תראה מה זה. מה הסלע שזה החומר הכי חזק בטבע, קשה לפצח את זה מאוד? תראה מה הולך פה. המים, שזה דבר הכי רך בטבע, הצליחו לחורר את הסלע. נכון? חוררו את הסלע. הדבר הכי רך, ניצח את הדבר הכי קשה. אז שאל פעם רב חיים שמואלביץ, כמדומני, אמר, תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו היו לוקחים את כל טיפות המים שירדו מבריאת העולם עד לרגע שרבי עקיבא גילה את הסלע הזה, ירדו שם מיליוני טיפות. קח מיליונים של טיפות, תכניס את זה למחל של מסעית, סמיטרלר. תמלא אותה במקום בדלק, במים. ותשפוך את כל המים במכה על הסלע. מפלי הניאגרה. מה יקרה לסלע? שום דבר. שום דבר, יישאר הסלע שלם, גרם לא ירד ממנו. אבל אותם כמות של מים. אלא מה רואים מכאן? יש יסוד בחיים. דבר שעושים מהר, חזק, קיצוני, מ-0 ל-100, לא מחזיק מעמד. צריך עקביות. עוד יום, עוד יום, עוד דף, עוד דף, עוד דף. סבלנות! עוד דף, עוד שתי הלכות, עוד שתי הלכות, עוד שיפור, עוד קצת התספורת יותר קצרה, עוד קצת ככה, עוד קצת תיקון המידות, עוד משהו חדש. כל שבוע התקדמות. אתה עומד במקום, אתה מתחיל לצנוח. אתה רוצה להיות מהארס בשכונה להפך לחכם עובדיה תוך יומיים, שום דבר לא יצא ממך. כלום. זה עבודה של שנים, זה עבודה על המידות, זה קודם כל אתה מתחיל בדברים הקלים, אתה מתחיל לשנות את הלבוש שלך. אף על פי שלא כתוב באף מקום שאתה חייב להתלבש ככה או ככה. צריך להתלבש כמו יהודי. אבל בימינו אין באמת לבוש יהודי. אין כזה דבר. פעם היה לבוש יהודי. היום אין לבוש יהודי. אשכנזים מתלבשים כמו האירופאים, ג'קטים. הספרדים היו מתלבשים כמו הערבים, גלביות ותרבושים. זה לבוש ערבי. והאירופאים, ג'קטים מאיטליה, מפריס, זה הכל לבוש של גויים. אין לבוש יהודי אותנטי היום. כל מה שהיהודים לובשים זה מהארץ ששם הם גדלו. ובכל זאת, כיוון שזה מקובל בחברה, שזה לבוש של בן תורה למשל, חולצה לבנה, אלגנטית. מה באמת כן יש חיוב? שיהודי יתלבש מכובד לפי מקום מגוריו. באמריקה, כל אדם שני מתלבש יפה. למה? אפילו אחד שהוא מחלק מכתבים בא עם עניבה. אחד שעובד בבנק מתלבש אלגנט. בדברים רשמיים אנשים מתלבשים מכובד. סתם במגרש, לא צריך לספר לך מה לובשים שם, כן? אבל בעבודה ייצוגית אין כזה דבר שיבוא לך סוכן מחירות עם ג'ינס וסנדלים כמו בארץ, עם וספה. אין כזה דבר. זה פה מיד יפטרו אותו שם. מה, ככה הלכת לקליינט? בלי ג'קט, בלי עניבה, בלי זה? אתה רואה שהלבוש הוא משפיע מאוד שם. חברה מכובדת, היא לא תסחור כל אדם. הם רוצים שהוא יהיה מסופר כמו שצריך, מגולח כמו שצריך. בגדים אלגנטיים, שיעשה להם כבוד, אפילו על התיק שלו מסתכלים. סתם איזה תיק עם קלמר בפנים מכיתה ה' שנשאר לו והוא בא לקליינט, יגידו לו, מה זה זה? בוא ניתן לך כסף, לך תקנה תיק מאור יפה. שומע? עד כדי כך שאפילו על המכוניות מקפידים. באיזה מכונית תופיע לפגישה, איפה תפגוש אותו, איך המשרד ייראה, כל דבר חשבו שם. למה? כי הייצוגיות זה משפיע על האנשים. שופטים אותך קודם כל באופן חיצוני. רואים שאתה אדם לבוש מכובד, כבר נותנים לך סטטוס של אדם מכובד. שומע? אבל אם אתה לבוש, לא צריך להגיד לך איך. מי מתייחס אליך בכלל? גם תגיד את הדברים הכי חכמים, אף אחד לא מסתכל עליך עם הקוקו והגיל פה והחורים בג'ינס. אף אחד לא יקשיב לך בכלל. להבדיל, זה כמו אצל החילונים. חילונים שהם אנטי דת,
אם יבוא אליהם אחד שהוא חרדי עם זקן ארוך ופאות וכובע שחור ולבוש חרדי או חסידי, או יבוא אליהם אחד שנראה יותר מודרני, למי הם יקשיבו? רק המודרני מדבר אליהם, כי כמוהו לא, אני לא פוחד להיות. עד לכאן אני מוכן להגיע. אבל ככה? בחיים אני אמות ולא אתלבש ככה. זאת אומרת, הוא כבר סגר את עצמו אליך. לא רוצה לשמוע אותך בכלל. לפעמים אנשים אומרים, אתה יודע מה, דתי כמוך לא אכפת לי להיות. אני אומר לו, מה זאת אומרת דתי כמוני? הוא אומר, אתה מתלבש יפה, אלגנט, אני יודע מה, אתה נורמלי. זאת אומרת, מי שלא נראה ככה בעיניו, משוגע. הבנת את העולם? כל האדם לפי מה שנחשב בעיניו ייצוגי. בעולם שלנו צריך להתלבש מכובד, לפי מנהג המקום. שומע, יש מקומות לא מתפללים בלי כובע, אין. מקפידים שם, אתה בא לשם, צריך לשים כובע שחור. אם תבוא למקום שיש לך שם 500 איש, אף אחד לא מתלבש ככה. זה כבר סיפור אחר. אל תהיה יוצא דופן, אני הצדיק ואתם הרשעים. אבל מקום שזה מנהג המקום, אפילו שאתה מודרני כזה והכיפה שלך בגודל של שקל, תכבד את מנהג המקום. איך שמתלבשים, שם ככה תהיה. אני אומר לכם, תדעו לכם, מהדברים הקטנים באים אחר כך הדברים הגדולים. מי שמכבד את עצמו בדברים הקלים, החיצוניים, לאט לאט הוא גם עובד על הפנימיות. החיצוניות מביאה לפנימיות. גודל הכיפה משפיע מאוד. ציצית בחוץ משפיע. אתה בא לדבר עם איזה גויה פה, יש לך ציציות בחוץ, לא נעים לך. היא יודעת שאני בעל תשובה, לא נעים. מה הציל אותך מעבירה? החוטים שיצאו החוצה, או הגודל הכיפה. יש כאלה הכיפה בכיס, רק שהם אוכלים הם נזכרים לשים כיפה. הם דתיים רק בזמן הלעיסה. גמר לבליה, חזר להיות חילוני. יש כאלה דתיים רק ביום ההזכרה. פעם בשנה הם חרדים, באים, בית כנסת, כיפה גדולה, כבר קדישים הוא יודע בעל פה. עזוב אותנו מהצביעות. רבותיי, נסכם. פגם הברית דיברנו, אבון חמור מאוד. לא צריך להשתגע בתיקונים. לא ליפול בכל מיני פרסומים, תשלם כך וכך, נעשה לך תיקון, לא צריך. לימוד תורה בעמל, תיקון המידות, שמירת העיניים, לא חייב להתבייש על כל מה שעשית עד עכשיו, לקבל על עצמך לא לחזור על זה. שומע? זיכוי הרבים, צדקה, תפילה בתחנונים להשם שימחל, יום כיפור, יום המוות, יחופר הכל בעזרת השם. זה לא מה שהשם רוצה שתלך תתגלגל עכשיו בערים, בשלג, בלי חולצה וזה, ותעשה תיקון כזה ותיקון כזה. בזמן הארי זה היה שייך הדברים האלה לאנשים מסוימים. היום ודאי שעדיף שתשב ללמוד תורה במקום. במקום לעשות כל מיני תיקונים ותעמוד באיזשהו מקום, ועזוב אותך מזה. כנס לישיבה, שב, תתחיל ללמוד תורה. תפנה זמן לתורה. אתה במכונית, אל תשמע חדשות וספורט ושירים. עכשיו הייתי פה עם הקלידן של יל גולן ושל כל המפורסמים, לאון. עכשיו דיברנו לפני שעה בערך, לפני שבאנו לפה. והוא אמר לי במשפט הזה, הוא אומר לי, כבוד הרב, אני שנה, רק את הדיסקים שלך שומע. לא שומע כלום באוטו. שנה שלמה, והוא התחזק מאוד. כבר בא לבית הכנס והוא אומר לי, שנה שלמה אני רק שומע אותך באוטו. אמרתי לו, אני עכשיו אביא לך חבילה דיסקים בשביל הזמר אייל, תן לו גם כן, בעזרת השם גם הוא יתחיל לשמוע דברי תורה, כן? אלה אנשים עם נשמה יהודית, במיוחד מוסיקאים, דרך אגב, הם נשמה מאוד רוחנית. גאון מווילנה אומר, שהשער הכי גבוה בשמיים זה תורה, והשער שכמעט מגיע לאותו גודל זה המוזיקה. זה דבר מדהים, הגאון מווילנה היה לו תורה שלמה במוזיקה, תורה שלמה! כמו שלומדים עכשיו גמרות וזה, תורה שלמה במוזיקה. זה לא דבר פשוט מוזיקה. כל הצלילים, ניגונים, זה לא, אנשים לוקחים את זה כמובן מאליו. עם כל הכבוד למוזיקה, תורה זה עדיין הרבה מעל. ואני אומר לכם, במקום לבזבז את הזמן על חדשות וספורט וכל מיני שטויות, וגם מוזיקה, אפילו כשרה, תקשיבו לדברי תורה. אבל איזה דברי תורה? שמחזקים אותך להפסיק לעשות עבירות. להשתנות. להשתנות.
קח דרשן שמזעזע לך את הלב, שבזמן שאתה מחבא את הטאפ, אתה מרגיש כל הגוף שלך רועד. אתה אומר, וואו, אני, זה עליי הוא מדבר, אני חייב להשתנות. זה יהיה הסוף שלי, כמו שהוא אומר שם. אני, עליי מדובר. ואז ממילא, אחרי כמה חודשים, פתאום תסתכל על עצמך במראה, תגיד, אני בכלל לא אותו בן אדם שהייתי לפני חצי שנה. איזה יופי, תראה מה הייתי, תראה מה נהייתי. התורה זה כמו המים, אנחנו חייבים ללכת, יש לנו עוד הרצאה. תודה רבה לכם, נתראה בעזרת השם בעתיד, ברוך אדוני לעולם, דיסקים בחינם.